שבוע טוב. לפני הכל אני ממש שולחת לכל אחד ואחת תקווה ותפילה. הלוואי, הלוואי, ויבוא עלינו שבוע טוב ונתבשר בשורות טובות. אני חושבת על כל החיילות והחיילים, על כל החטופות והחטופים. הם זקוקים לכל התפילות ולכל המעשים שלנו. הלוואי ויבוא ונביא שבוע מבשר טוב. פה מחוץ לחלון שלי יורד הרבה מאוד גשם, כבר שערה, וגם בלב שערה. ובדרך כלל אני כל כך מחכה לגשם שיבוא. ועכשיו אני כל כך דואגת, ורק רוצה לעטוף את כל החיילים והחיילות שלנו, ולשלוח להם חום של לב ושל דאגה ושל תפילה. ורק לשלוח תקווה, תקווה ותפילה ומעשים, מעשים לחטופות ולחטופים שיחזרו עכשיו. אני רוצה לשלוח כלי מתוך פרשת השבוע שהייתה פרשת תולדות, שיכולה אולי למסור לנו משהו שייתן לנו כוח לשבוע הזה. התורה היא בעצם סיפור מדהים שמספר את האמת, מספר את החיים. והלוואי והיא תוכל מתוך האמת לתת לכל אחד ואחת מאיתנו, אולי זה יעזור לכל אחד ואחת מאיתנו לעבור את השבוע הזה ולהתבשר בשורות טובות בעזרת השם. זאת הייתה שבת ראשונה בחודש כסלו, שהוא חודש שממש מבקש אור. והייתי רוצה רק לקחת כמה דקות כדי להגיד איך באמת מדליקים אור בתוך חושך כזה גדול? האם זה בכלל מעשה שאפשר לעשות אותו? רגשית, מוסרית, רוחנית, מעשית? והרבה שנים חשבתי על זה שבעצם פעמיים נברא האור. בפעם הראשונה האור נברא ביום הראשון שנאמר ויהי אור. בפעם השנייה האור נברא כשנבראים המאורות ביום הרביעי. ואני רוצה להציע שבאמת זה שני אורות שונים. שניהם דרושים, אולי אפילו משלימים. האור הראשון הוא אור זך וטהור, הוא האור מלמעלה. הוא אור שמימי, הוא אור נצחי. וזה האור של היום הראשון, ויהי אור. והאור השני הוא אור מלמטה. הוא כבר אחרי שיש אדמה ונבראה מציאות וארץ ודשא. ומהמציאות הזאת, מהארץ, מהריצוץ, מהמלחמה, דווקא שם גם נברא אור. והאור הזה חשוב מאוד, לפעמים הוא יותר חשוב. בהרבה מובנים שני נרות השבת הם אולי אחד כנגד זכור, כנגד שמור. זה לזכור את האור השמימי שתמיד נמצא פה ומנחה אותנו, אבל גם לשמור על האור הארצי פה למטה, שהוא באחריותנו, ואנחנו ממש יכולים להעלות אותו ולהאיר אותו. וזאת ממש האחריות שלנו, דווקא כשקשה. וזאת אחת התורות המדהימות של השפת אמת, שהוא אומר שחנוכה זה מלשון כנות. חנוכה זה לא שאנחנו מדליקים ומדליקות אור בעולם מואר, כי הכל מואר ונעיר עוד קצת. לא, להפך. חנוכה מלשון כנות, הוא אומר. מה זה אומר? שצריך כנות, להגיד שהעולם אפל, שיש בו כל כך הרבה שבר, כל כך הרבה אכזריות ורשעות וסבל וכאב וצער. ובתוך החושך הזה, בחנוכה, בלב החושך, ביום הכי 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 אפל, סביב הימים האלה אנחנו מאירים אור. סביב ימים כאלה בטבע, סביב ימים כאלה בהיסטוריה, וסביב ימים כאלה ממש ברגעים אלה עכשיו, בחיים שלנו, בזמן שלנו, במקום שלנו. חנוכה זה בכנות להתכונן, להאיר אור בתוך עולם שהוא מלא גווני גוונים של חושך. אז איך עושים את זה? זה קשה. הוא מלמד על פרשת תולדות, שפרשת תולדות שעברנו נותנת לנו ממש כלי חשוב. והכלי הזה הוא הבאר. הבאר בעצם זה אור מן האדמה. כמו שאנחנו אומרים, המוציא לחם מן הארץ. אז בעצם באר זה המוציא אור מן האדמה, מן הבריאה. זה אור מלמטה. זה אור שהוא מגיע מתוך הכובד של האדמה, של המציאות, של הרוע, של הכאב. ומשם אפשר להוציא אור. זאת עבודה עתיקה שהאבות והאימהות שלנו עשו לאורך כל ההיסטוריה, והתורה רשמה, היא פשוט רשמה יומן שרושם לנו את כל הדברים הללו ומתעד. מה אפשר ללמוד על עבודת הבאר? 3 דברים, הוא אומר. דבר ראשון היא עבודה בנסתר. אור, האור הזה, זה לא דבר שרואים למעלה גבוה בשמיים לעיני כולם, הפוך. זה אור נסתר, הוא נמצא מתחתיי. הוא נמצא בתוך המחילות השבורות
של הלב ושל החיים. ופה אני אגיד משהו מאוד כואב, אבל אני חושבת על החיילים שנמצאים עכשיו בתוך המנהרות. לא יכול להיות שרק הם בתוך המנהרות של הרשע הזה. גם אנחנו, אומר השפת אמת, צריכים וצריכות לרדת למנהרות של המציאות, של הכאב, של הסבל, של הפצע, של השבר, של הרשע. לא במלחמה, אבל באיזה מרחב מוסרי. לרדת לשם ובמקום הזה למצוא את האור. שם החוכמה, שם המקום שבו צריך למצוא את האור, לא להשאיר אותם לבד, אלא גם להיות במקום הזה ושם בפנים, במעבה האדמה, למצוא את פח השמן. הוא לא יימצא למעלה. הוא לא יימצא גבוה, הוא לא יהיה באיזה זכות של עולם אחר, הוא דווקא יימצא למטה, כאילו החנוכיה הזאת שמאחוריי, מה שמשקה אותה, זה בעצם אור שמגיע מלמטה, והוא נסתר, והוא תלוי בי, אם אני אחפור וארד, ואמצא אותו בתוך השבר. אז זה אור שנמצא בתוך הנסתר, ואפשר לפספס אותו לגמרי. העבודה הראשונה היא לרדת. הדבר השני זה לקרוא בשם. הוא אומר שבאמת יצחק קורא לבארות עסק, שטנה ורחובות. הוא אומר, זה חלק מהכוח של האבות. הם לא הכל היה יפה, לא הכל היה מואר, אלא הם ידעו לקרוא לבאר הראשונה והשנייה עסק ושטנה, ולהגיד, יש בעולם שטנה, ולהבחין בין חושך לאור במעבה האדמה. זה כל כך כואב לפעמים שזה קשה, אבל זה הכרחי. יש פה עבודה של המשגה. יש פה עבודה רעיונית, יש פה עבודה מוסרית של להצליח לשמור על היכולת שלנו להמשיג את הדברים, לתת שם לדברים, למצוא מילים ולדבר. הוא בעצם אומר שהדבר הזה שנראה לנו מובן מאליו, שהתורה היא במילים, זה הכי לא מובן מאליו. כשאדם יורד למטה, בעצם הוא מאבד את כל המילים. הם הצליחו לרדת לנסתר, ללוע של המציאות, למעבה האדמה, ובתוך השאול ובתהום, למצוא מילים. מילים שמתארות גם את הרע, ומילים שמתארות גם את הטוב והתקווה והברכה, בתוך כל המצב הזה, שזה באמת דבר גדול. והדבר השלישי שהוא אומר, וזה דבר מאוד גדול, זה שהם הצליחו לעלות חזרה מעל לפני השטח, ולהעמד מעל המקום שהם מצאו בו את האור. בעצם מה שהוא אומר, זה שהאבות הם צדיקים. הם כאילו עשו את העבודה פנימה עמוק, הצליחו למצוא מילים, ואז לטפס חזרה אל גובה פני המציאות, שבו רואים את בני האדם, ובמבט של פנים אל פנים, בגובה העיניים, הם נעמדו וסיפרו את כל הסיפור שלהם, והיו עדים במקום שבו זה קרה. הם נשארו במקום שבו הם מצאו את האור, את הפח שמן שלהם. ושם הם נעמדו. ובעצם מלמד השפת אמת שהתנועה הזאת היא תנועה לא מובנת מאליה, כי אנשים שמצאו אור, הם כאילו רק רוצים ללכת לחפש את האור הבא. זה בעצם כל כך מסעיר אותם, שהם רק מחפשים, אבל הם עלולים לאבד את האור שהם מצאו. והשפת אמת אומר, תעמדו במקום שבו מצאתם אור. זה מספיק, זה המון. האור הזה הוא הנס פח השמן הקטן, שיכול להאיר לכולנו. זה כאילו, תמיד אני אומרת שויהי אור הראשון שנאמר בתורה, זה גחלילית, הקדוש ברוך הוא ברא גחלילית. אבל בעצם מה שבני אדם עושים זה שהם מצרפים אליה עוד גחליליות, וכל אחת נעמדת במקום שלה ועומדת שם, כמו מגדלור שמהבהב. ופתאום גם האדמה, לא רק השמיים, גם האדמה מתמלאת באפשרות לראות אור. שזה דבר מאוד מאוד גדול. האבות שלנו הסכימו לעמוד כשהם מחזיקים באור, כשהם עצמם גחלילית, כאן, על פני האדמה. כשהם טיפסו מהלוע והשבר האנושי, מהפגמים האנושיים, משם הם טיפסו והם הצליחו כאילו לשלוח איזה אור במקום שבו נמצאים, ולהישאר במקום שבו הם נמצאים, כדי שאנשים יוכלו לבוא ולשמוע אותם. הם הסכימו להיות עדים. וזאת התורה. התורה היא עדה. היא נשארת במקום. זה האבות והאימהות. הם עדים. הם נשארים במקום. וזה חלק ממה שהופך את הסיפור הזה לסיפור שאפשר לחזור אליו שוב ושוב, כי הם לא נעלמים לנו. הם נעמדים במקום. כמו החנוכיה שנעמדת במקום, שמציבים אותה בין הבית לרחוב,
היא לא רצה ממקום למקום, היא נשארת. זה סוג של יציבות בתוך הבולענות של החושך, שהיא לא יציבה, שהיא משתקת, שהיא מחרידה. פתאום לעמוד ולהגיד, אני עומדת כאן. זה יהיה המקום של האור שלי. פה אני מצאתי את מעשה החסד שנתן לי כוח. פה אני מצאתי גבורה שנתנה לי השראה. ובמקום שבו מצאתי אותה, אני נעמדת. פה קורה לי הנס, ופה אני נעמדת. ולקראת חנוכה, אני רוצה ממש להזמין כל אחד ואחת מאיתנו להיעזר בדברים של השפת אמת. אולי הם יעזרו למישהו מאיתנו באומץ שלהם לחפש את האור, לא רק של הגחלילית ההיא הראשונה והיא אור, אלא דווקא פה, בתוך האדמה, במעבה האדמה. לרדת אל מה שנסתר, אל מה שמתחתנו, לרדת אל המנהרות של החיים, אל הכאבים הגדולים שכולנו נושאים, שהולכים ומתרחבים, ולרדת שם עמוק אל הסיפורים עצמם. והדבר השני הוא למצוא מילים בתוך הסיפורים, בתוך האין מילים, למצוא מילים שיודעות להבחין בין חושך לאור, ולמצוא מילים של אור בתוך החושך. והדבר השלישי הוא לטפס גבוה, לעמוד על שפת המציאות, פנים אל פנים עם המציאות, ושם לבשר כשמצאנו אפילו אור אחד קטן. כי האור הזה, כמו יהלומים מתוך האדמה, הוא פח השמן, הוא בעצם תמון מתחתנו, מתחת להריסות. ושם אפשר למצוא אותו, ושם אפשר להעלות אותו, ושם אפשר להיות איזה מגדלור, ולהפיץ בהבהובים קטנים ועדינים וענבים של ענבה. למי שמחפשים ולהגיד מצאתי אור, ולראות את האנשים האחרים שמצאו אותו. זה באמת אולי הברכה הגדולה מכל, לנסות ולמצוא אור בתוך התהום, להאיר אור מתוך האפלה, ולמצוא גחלילית שעולה מתוך הלוע של הרוע. ואני חושבת שזה חלק ממה שאולי יוכל לעזור לנו. אני יודעת להגיד שבתוך כל הדברים הכואבים, כל שבוע, אני רגע לפני שבת, רצה לבית כנסת, ככה מגיעה מהבית, ובדרך אני חושבת על כל כך הרבה אנשים שפגשתי חדשים, סיפורים ששמעתי, עדויות שלמדתי אותן, ואני נדהמת ממה שבני אדם מסוגלים לעשות בתוך המציאות. אני נדהמת מזה שאנחנו כאילו כבר עכשיו זורעים שדות של אור, וטומנים זרעים של אור בתוך השדות הכאובים כל כך של המציאות של החיים שלנו. ואני מקווה שהתנועה הזאת של זריעת האור הקטן שלי, עם הגשם שעכשיו יורד, עם העיטוף של החיילים, עם המעשים הממשיים למען החטופות והחטופים, הוא בעזרת השם יביא לנו שבוע מבשר טוב. אנחנו בעזרת השם נביא בשורות טובות, וממש נחפור מתחת לחנוכיה הזאת, יחד עם החיילים והחיילות שלנו, יחד עם כל עם ישראל, יחד עם כל החלקים שלו, יחד עם הדרוזים והבדואים, הצ'רקסים, התאילנדים והנפאלים, וכל מי שנמצאים פה, ויהודים ויהודיות מכל הקולות, מכל הזרמים. אנחנו נזכה לראות ימים של שדות של אור. שבוע טוב.